תודה רבה לזמר רגב ועוד על ביצוע מיוחד לשיר שמהווה פס גדול לדורות רבים. הלוואי. צירי הקונגרס, אורחות ואורחים יקרים, משפחות יקרות, ladies and gentlemen, welcome to Jerusalem, welcome home. Mes chers amis de la Fédération française, bienvenue à Yerushalayim. Bienvenidos a nuestros amigos de habla español. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אנחנו גאים ונרגשים לפתוח בטקס הענקת תעודות עמיתי כבוד של הקונגרס הציוני העולמי. אבל אני אדבר קצת עליי. שמי יצחק ברששת, אני מכהן כיושב ראש תנועת מזרחי בצרפת וגם כסגן ראש העיר בפרבר של פריס. אני גם אזרח צרפתי, אמריקאי וקנדי, אבל בעיקר יהודי מאוד גאה ונרגש להיות בפעם הראשונה חלק מהקונגרס הציוני ההיסטורי הזה. במסורת ארוכת שנים אנו בוחרים מדי קונגרס להוקיר תודה והערכה לשותפינו לדרך, חברים וחברות נבחרים של הקונגרס הציוני העולמי, שבחזונם ובפועלם תרמו לאורך עשרות שנים לקידום הרעיון הציוני ולהגשמתו באין ספור דרכים. שהמשותף לכולן הוא אמונה שלמה ומסירות אין קץ למען העם היהודי ומדינת ישראל. אנשים ונשים שבפועלם ובאישיותם מהווים השראה ומופת לרוח ציונית במיטבה. יעלו ויבואו לבמה עמיתי ועמיתות הכבוד הנבחרים לקונגרס הציוני העולמי הל"ט. הרב אלן סילברסטיין שימש כחבר הוועד הפועל וציר בקונגרס הציוני 17 שנים. הרב סילברסטיין מילא תפקידים רבים במרכז עולמי, ובימים אלו מסיים 10 שנות כהונה כנשיא התנועה. במקביל כיהן שנים כרבה של אחת מהקהילות הקונסרבטיביות הגדולות באזור ניו ג'רזי. הרב סילברסטיין כיהן בתפקידים מנהיגותיים רבים, ובכללם נשיא מסורתי עולמי, נשיא כנסת הרבנים העולמית ונשיא קרן היהדות המסורתית בישראל. לאורך השנים הוביל להרחבת הפעילות של מרכז עולמי, כך שהייצוג והעשייה הציונית של התנועה המסורתית בפדרציות הציוניות הלכו והתרחבו. כל תפקידיו הוצבו ואופיינו בחיזוק הקשר בין התפוצות לבין מדינת ישראל. הרב הינו תומך נלהב של התנועה הציונית, מקדם את מטרותיה ודוחף לעשייה ולשיתופי פעולה. הוא הקדיש את רוב שנותיו לתפקידי מנהיגות, שאת רובם ככולם מילא בהתנדבות. מסירותו של הרב אלן סילברסטיין לעם היהודי ולמדינת ישראל מהווה השראה לשותפיו לדרך ולחבריו הרבים. אני מזמין את הרב אלן סילברסטיין לבמה. A big round of applause for Rabbi Silverstein. ברברה גולדשטיין שימשה כחברה בוועד הפועל הציוני ובקונגרס הציוני 25 שנה.
ברברה גולדשטיין היוותה חוליית קשר מרכזית ביותר בין נציגות נשות הדסה בתנועה הציונית לבין חברות ארגון נשות הדסה בארצות הברית. היא הייתה ממלאת מקום של נשיאת הדסה בהנהלה הציונית ונציגת הארגון בדירקטוריון קק"ל. ברברה הבינה באופן העמוק ביותר את תפקידה של הדסה כארגון לא פוליטי, ומתוך כך היוותה חוליה מקשרת, מחברת וממתנת בין ארגונים וסיעות בהסתדרות הציונית העולמית. בכל תפקידיה הביאה את רוח הארגון עם מלוא המחויבות לציונות ולאהבת מדינת ישראל. מאז עלייתה לישראל בסוף שנות ה-90 הייתה שותפה להחלטה לתרום לקק"ל לטובת הקמת מאגרי מים וייעור ולבניית תוכנית מיוחדת לחינוך יהודי ציוני בכפרי הנוער ובעיקר לנוער עולה ונוער בסיכון. ברברה גולדשטיין התברכה בחשיבה יצירתית ומקורית ובתעוזה רבה והייתה שותפה למיזמים ציוניים רבים בישראל. There's too much talking already. L'shana haba b'Yerushalayim. דמיטרי שיגליק שימש כחבר בוועד הפועל וציר בקונגרס הציוני העולמי 23 שנה. כאחד ממייסדי התנועה הציונית דוברת הרוסית בצפון אמריקה, הוביל שיגליק לחיזוק הזהות הלאומית של הדור השני והשלישי ליוצאי ברית המועצות שם. בזירה הבינלאומית פעל לגיוס תמיכה פוליטית, ציבורית וכלכלית למען ישראל, תוך הקמת ערוצי הסברה וקהילות מקומיות. הוא ביסס את מקומה של סיעת ביתנו עולמי במוסדות הלאומיים ודאג לייצוג לדוברי רוסית מהתפוצות. בפועלו תרם רבות לשילובן של קהילות שהודרו בעבר מהשיח המרכזי וחיזק את עמוד השדרה של ההסתדרות הציונית. ייצוג העם היהודי כולו מתוך תחושת שליחות. במעשיו תרם לגיבוש תנועה ציונית רלוונטית ומגוונת שממשיכה לצעוד קדימה. שיגליק שימש מנהיג רוחני לחברי סיעתו ופעל לקידום ערכים של פלורליזם ציוני, חיזוק הקשר בין ישראל לתפוצות והגנה על האינטרסים של הקהילות דוברות הרוסית. השנה עלה שיגליק לישראל. אני מזמין את דימיטרי שיגליק לבמה, בבקשה. הרב אברהם אלברט גיגי היה ציר בקונגרס הציוני העולמי 8 שנים. הרב גיגי מכהן כרבה הראשי של בריסל, דובר ועידת רבני אירופה וסגן יושב ראש הוועדה המתמדת של ועידת רבני אירופה. הרב שימש במשך שנים כנציג הארגון העולמי של בתי הכנסת האורתודוקסיים בבלגיה. במשך 30 שנה פיקח על לימודי העברית והיהדות בבתי ספר כלליים בבלגיה. תחתיו היו 70 מורים וכ1,000 תלמידים. במסגרת תפקיד זה הוציא חומרי לימוד לחיזוק הזהות היהודית וחיזוק הקשר של התלמידים עם מדינת ישראל. מדי שנה יצאה לישראל משלחת של תלמידים ומורים מבלגיה בראשותו לסמינר להכרת הארץ וללימוד המקורות היהודיים דרך אתרי מורשת. הרב גיגי כתב ספרים במחשבת ישראל בתור הזהב, יהודה הלוי והרמב"ם, וכן ספרים ללימוד השפה העברית עבור מורי בתי הספר. בפועלו ארוך השנים תרם הרב אברהם גיגי לחיזוק הזהות היהודית של קהילות יהודיות באירופה. אני מזמין את הרב אברהם אלברט גיגי, בבקשה.
סונדרה סוקל. שימשה כצירה בקונגרס הציוני העולמי במשך 13 שנים. סונדרה הייתה חברה בהנהלה המורחבת של ההסתדרות הציונית העולמית מאז הקמתה, חברת דירקטוריון הסוכנות היהודית וחברת האספה הכללית של קק"ל במשך יותר מ-30 שנה. היא יושב ראש שותפה של תנועת המזרחי העולמית ונשיאה לשעבר של ארגון עמית. במסגרת ההסתדרות הציונית העולמית כיהנה כיושב ראש ועדת המנהל וכיושב ראש שותפה של ועדת התפוצות. שנים רבות הייתה חברה בהנהלת ה-AZM, שם מילאה תפקידים רבים, ובהם גזברית, יושב ראש ועדת החברות ויושב ראש שותפה לתכנון אסטרטגי. בסוכנות היהודית מכהנת שנים כסגנית יושב ראש ועדת התקציב והכספים. סונדרה מילאה תפקיד חשוב בקידום דיאלוג וגישור בין צירים וחברי הנהלה בהסתדרות הציונית וב-AZM, ומתוקף כך שימשה כמנטורית למנהיגים ציונים צעירים ובמיוחד לנשים. סונדרה זוכה להערכה רבה בזכות חוכמתה וגישתה המעשית כלפי עתיד התנועה הציונית. אני מזמין את סונדרה סוקל לבמה בבקשה. רני טריינין שימש כחבר בוועד הפועל הציוני 4 שנים וציר בקונגרס הציוני העולמי 8 שנים. רני טריינין, סגן אלוף במילואים, לוחם בחטיבת הצנחנים, כיהן בתאגידים כלכליים והיה מנכ"ל חברת גניר. בין השנים 1994 עד 2010 כיהן כראש מועצה אזורית יואב. במסגרת המוסדות הלאומיים נבחר ב-2002 לחבר הנאמנים של הסוכנות היהודית ושימש יושב ראש הוועדה לישראל. מנובמבר 2010 ועד אוקטובר 2016 שימש כסגן יושב ראש הסוכנות היהודית. כיום משמש טריינין כיושב ראש ההנהלה הציבורית של השומר הצעיר ויושב ראש הארכיון הציוני, וכן מנהל את סמינריון גבעת חביבה של הקיבוץ הארצי. בכל עשייתו הציונית טבע רני טריינין קשרים עמוקים עם יהדות העולם, ועשה כל אשר לאל ידו להפוך את מדינת ישראל למקום שטוב לחיות בו. השקפת עולמו באה לידי ביטוי בכל תפקידיו: אהבת אדם, אהבת משפחתו וקיבוצו, ואהבת מולדתו ועמו. קבלו את רני טריינין בבקשה לבמה. פרנק דיאמנט היה חבר בוועד הפועל הציוני וציר בקונגרס הציוני 19 שנים. פרנק דיאמנט משמש כיום כגזבר בפדרציה הציונית הקנדית וכיושב ראש ליכוד קנדה. פרנק כיהן במנהלת ועדת קנדה-ישראל למעלה מ-30 שנה, והוא מוכר בעיקר בתפקידו כמנכ"ל בני ברית קנדה. בתפקיד זה נאבק למען נושאים יהודיים והקים את המכון לעניינים בינלאומיים,
זרוע ההסברה של הארגון, בעיקר לקידום הציונות וישראל. פרנק הפך כתב עת חודשי לשבועון יהודי, בעל התפוצה הגדולה ביותר בקנדה, עם 62,000 קוראים, כולל חברי פרלמנט ושרים. פרנק הוא איש של חזון ומעשה, המחבר דורות של יהודים למדינה ולעם ישראל. הוא אדם המגלם את כבוד בית"ר לצד מחויבות ציונית נחושה להרחבת הפעילות הציונית והלאומית בקהילה היהודית בקנדה. פרנק דיאמנט היה מודל לחיקוי ומנהיג ציוני, ועמד בחזית יוזמות חדשות ואקטיביזם בזמנים קריטיים עבור ישראל ועבור העם היהודי ברחבי העולם. אני מזמין את פרנק דיאמנט בבקשה לבמה. קרול סטרלינג שימשה כחברה בוועד הפועל וציירה בקונגרס הציוני העולמי 10 שנים. קרול סטרלינג, שנולדה בקנדה, היא מהדמויות הבולטות ביהדות הרפורמית ובציונות המודרנית. בין השנים 2015 עד 2023 כיהנה כיושב ראש האיגוד העולמי ליהדות מתקדמת, WUPJ, ופעלה להרחבת ההשפעה של היהדות המתקדמת במוסדות הלאומיים של העם היהודי. במסגרת פעילותה הציונית שימשה כחברה בוועד הפועל, ציירה בקונגרס הציוני וחברת ההנהלה המורחבת של ההסתדרות הציונית העולמית. בכל תפקידיה פעלה להבטיח ייצוג ושוויון לקהילות הרפורמיות בזירה הציונית ולקדם החלטות ומדיניות התומכות בפלורליזם דתי, בחיזוק המנהיגות הצעירה ובחיזוק הקשר בין ישראל לתפוצות. בפועלה לאורך השנים הבטיחה קרול שלקהילות הפרוגרסיביות יהיה קול ברור ומשפיע בזירה הציונית, דבר שלא היה מובן מאליו. בנוסף, פעלה בהתמדה לחיזוק הקשר בין מדינת ישראל ליהדות התפוצות, לצד מעורבות פעילה במועצות מנהלים של ארגונים רבים בזירה היהודית והציונית. אני מזמין את קרול סטרלינג. Congratulations. אני מזמין את הגברת קרול סטרלינג לשאת דברים בשם עמיתי הכבוד החדשים. אבל לפני כן נעשה תמונה ביחד עם כולם.
Ready? Shalom Chaverim. My name is Carol Sterling, immediate past chair of the World Union for Progressive Judaism, and on behalf of this year's recipients of the Amit Kavod Award, I am deeply honored to express our collective gratitude for this recognition. We feel so blessed to serve Am Yisrael and Medinat Yisrael. It has been a heartbreaking and difficult 2 years for all of us. We are so grateful to be together here in Jerusalem for the 39th World Zionist Congress. It is both healing and uplifting. We accept this honor today as part of our people's story. We recognize those on whose shoulders we stand, as well as the next generations of Jewish leadership we see in front of us, L'Dor V'Dor. Ours is a story of unity, of hope, resilience, and an unwavering belief in the Jewish people. It is the story of Jewish values, leadership, and community building, locally, regionally, and globally. It is a story of the unwavering and unending support for the people and the land of our beloved Israel. Zionism is not a chapter in our past. It is the beating heart of our people and the promise for our future. It reminds us that our work is never finished. In every generation, we are called to renew the Zionist dream. It calls us to connect Jews one to the other, to build bridges of understanding and solidarity, and to ensure that freedom, justice, compassion, love, and respect are central to our endeavors as we pursue the fulfillment of Herzl's vision of Israel as an exemplary society. To the World Zionist Organization and the selection committee for this award, we thank you for honoring us in this very profound and meaningful way. Thank you. Together, may we continue to inspire future generations to dream as Herzl did, to build as Ben-Gurion did, and to strengthen the bonds that unite us in faith, in purpose, and in hope. Toda Rabah. Thank you. תודה רבה לך, גברת קרול סטרלינג, ולכל עמיתי הכבוד של הקונגרס הל"ט. ממשיך בדברי סגירת המליאה בהתאם לפרוטוקול ובסיום דברים אלו. תודה רבה, וביחד ננצח, ועם ישראל חי! תודה רבה. מרגש מאוד. המשך הלו"ז שלנו, אנחנו ניקח עכשיו, אנחנו באיחור קליל, ניקח אבל רבע שעה הפסקה, אנחנו ממשיכים עם פאנל בנושא נשים וציונות באולם 4, אולם הנריאטה סולד, זה אחד הפאנלים, מומלץ מאוד. פאנל נוסף, בין פרוגרסיביות לאנטישמיות, יתקיים באולם טדי, ופאנל שלישי בנושא ציונות ברשת החברתית, באולם 3, אולם גולדה מאיר. אנחנו ניקח כרבע שעה הפסקה ונתראה שם. מומלץ, החלטה קשה כי מדובר ב3 פאנלים מעולים. תודה רבה ותהנו בהפסקה.